This song is for those who inspire us today, who always lend a helping hand to help show us the way. This song is for those who see their students through the tough times in their lives. For that we say thank you. דבר ראשון, ענת, זאת אני שרה, פנטה. אני רוצה ממש לאחל לך ושיהיה לך בהצלחה. אני קיבלתי ממך המון, ואני מקווה שגם תוכלי להנחיל את זה הלאה להמשך החיים שלך. ואת תמיד נתת בי אמונה ושאני מסוגלת להצליח באמת. אז ממש ממש תודה רבה לך והמון המון בהצלחה, אני ממש אוהבת אותך, ביי. אני חן נגייב, בן 21, כמו שאת רואה מחזור א', בית ספר רות היווה בשבילי בית שני, נחיתה רכה מאוד במקום. הרבה מזה לדעתי בזכותך, מנהלת שהיא גם מורה לתנ"ך דרך אגב, שכל כך קרובה לתלמידים, מכירה השם של כל אחד ואחד, עומדת כל יום בכניסה לבית ספר ומברכת כל תלמיד בבוקר טוב. זה לא דבר שהוא מובן מאליו. אני רוצה לאחל לך בשמי ובשם מחזור א' כולו המון הצלחה בהמשך הדרך, אני בטוח שתצליחי בתפקיד הבא, אני לא חושב שיש יותר מתאימה ממך. אני דריה. אני עודד. מחזור ב'. סיימנו לפני 8 שנים, ב-2006. ענת הייתה המנהלת הראשונה שלנו בתכלס, התחלנו פה בבית ספר רעות, אנחנו במחזור השני, אז התחלנו כאן מאז שאנחנו קטנים. לא יודע, אני ממש אהבתי אותה. לא ממש היה לנו כאילו קשר איתה, אבל תמיד היא הייתה נראית כזאת סמכותית ותמיד מחייכת ומנסה לעזור. לנו היא העבירה אצלנו בכיתה באחת השנים שיעור פעם בשבוע, זה תמיד שיעור ממש מעניין. גם ככה אחרי שסיימנו את הבית ספר, אז יצאנו לראש אותה כמה פעמים בגדרה, בבתי קפה וכאלה. תמיד נחמדה, תמיד מחייכת, תמיד אומרת שלום, תמיד מחבקת. שיהיה בהצלחה. אני יותם שריד, מחזור ג'. ענת, את אישה מיוחדת. אני זוכר אותך עוד שהיית באה אלינו לכתוב בבית את ההמנון של בית הספר, ושעות הייתם יושבים עם אבא וכותבים, ועד היום אני רואה שהוא נמצא. ואיך אני לא אשכח שכל בוקר בשער, בוקר טוב, וידעת את השמות של כולם, ותמיד זה היה בחיוך ובשמחה. רעות זה לא אותו דבר בלעדייך, אבל אני בטוח שתצליחי בכל מקום שתהיי בו, והמון בהצלחה. ענת בשבילי היוותה את מודל המנהלת האקטיבית, שלמרות שהייתה נורא רחוקה וגבוהה כמנהלת, היא עדיין הייתה מעורבת בכל מה שקורה בבית ספר, והיה חשוב לכל מה שקורה בבית ספר. אני דניאל. אני ספיר. אני אלעד. אני דניאל. אני נוי. אנחנו מחזור A. ענת המנהלת המושלמת. תמיד זכרת את כולם, כל יום עברת בכיתות באיחולי יום טוב. העברת לנו ערכים חשובים לכל החיים, בהצלחה בהמשך הדרך, ותודה על היחס האישי שלך שגרם לכולם להרגיש מיוחדים. ענת, ניהלת את בית הספר ביד רמה, על החזון והגשמת אותו. התייחסת לכל ילד בצורה מיוחדת והכנסת בנו ערכים שעזרו לנו באתגרי החיים. שיהיה לך בהצלחה בהמשך. תלך למנהלת. אמנם לא הייתי התלמיד הכי ממושמע, אבל לפחות זה שיחק לטובתי. מקום קשוב, תומך וחם, אלה האסוציאציות שיש לי מענת, תודה. תודה שהיית שם בשביל כולם, וגם אחרי מספר שנים מכירה אותנו כאילו כל אחד מיוחד. תודה על הכל ובהצלחה בהמשך. ענת היקרה, תודה על כך שהוצאת את המקסימום מכל תלמיד ותלמיד. תודה על הפרויקטים הייחודיים שהעברת בבית הספר, שמהווים עבורנו מודל לחיקוי ורצון לתרום לקהילה ולסביבה. בהצלחה בהמשך הדרך ובתפקידך החדש. מקווים שתצליחי להוציא את המקסימום כמו שעשית זאת כמנהלת בית ספר. ענת, אני זוכרת ממך שניהלת את בית ספר בצורה ערכית וחתרת לשמירה על איכות הסביבה. תמיד היית שם בשבילנו וזכרת את כולנו, והקשר שלך לא הסתיים עם סיום היסודי. גם אחר כך נפגשנו ועזרת לי ותמך בי, ואני מאחלת לך המון הצלחה בדרך החדשה, ואני בטוחה שתצליחי. אופיר, רותם, מאי, ענבר, עומרי, נמרוד. אנחנו בוגרי מחזור ו' רוצים לברך את ענת. אנחנו רוצים להכיר תודה לענת קוך, מנהלת בית הספר היוצאת, אשר בזכותה שהייתנו בבית הספר היסודי הייתה לחווייתית ומשמעותית. זאת ועוד, תודה על ששאפה לקדם ולשפר את האקלים הבית ספרי עבורנו התלמידים, ושנתנה לנו תחושת ביטחון בכניסתנו לבית הספר מדי יום.
ענת, אנו מאחלים לך בהצלחה בהמשך דרכך כמנהלת אגף החינוך בגדרה, וכולנו תקווה שתגשימי את מטרותייך ותעניקי השראה לסובבייך כפי שהענקת לנו. הדואג לימים זורע חיטים, הדואג לשנים נוטע עצים, הדואג לדורות מחנך אנשים. בהצלחה, ענת! אנחנו מחזור זין. רוצים כולנו לומר לך ולאחל לך המשך דרך צלחה, ורצינו להגיד תודה רבה על מה שעשית בשבילנו עד היום, על כל העזרה שנתת לנו והתמיכה לאורך כל הדרך, היית מנהלת מדהימה, שתמיד, לא משנה איזה בעיות היו לנו, היית באה אלינו ועוזרת לנו, אפילו מצחיקה אותנו שהיינו יושבים איתך בחדר, אני זוכרת את זה עוד, והיה באמת כיף איתך ובהצלחה. בהצלחה במשך הדרך ובכל תודה רבה על הכל. תודה רבה. תודה רבה ואנחנו אוהבים אותך. יובל, ירדן, אילי. בר. אנחנו נחזור ח'. ענת, את היית בשבילנו. החיוך, כל. מההתחלה. אני שיר אייזס, ואני יובל אלמסי. ואנחנו במחזור ט'. ענת, אנחנו רוצות להודות לך על השנים שהיית מנהלת בבית הספר. היה לנו מאוד מאוד כיף לבוא לבית הספר. נתת לנו תחושת ביטחון ושל בית, וזה הכי חשוב בשבילנו. אנחנו רוצות לאחל לך המון בהצלחה בתפקיד החדש. עומר פרן, אלון שחר, אילון רבינה, גל קראוס. אנחנו מחזור י'. ענת, הייתה בשבילנו, מודל לחיקוי ולהרצה. תודה רבה. אסור טלפונים, אסור כדורגל בכיתה, אסור כפכפים, אסור לך, אסור מכנסיים קצרים, אסור גופיות, אבל בכל זאת מאוד מתגעגעים, אוהבים לך ענת. מחזור י', מחזור י', מחזור י'. You have made a difference. You have shaped our minds. You have changed the world, one child at a time. You have always been there in everything you do. I hope that you're